ערב שבת פרשת נפס, וכמובן מה שאינו תדיר, אבל זה פרסום מניסה, חניקה שמח שיהיה לכולכם, וחניקה שמח שיהיה גם ליצחק פרץ, אי שם בטורקיה, במתקרת טורקו. רבו ישראל, בפרשה שלנו השבוע, פרעו חולם חלום. קודם כל צריך לזכור להגיד, שבוע שעבר גם היה חלום של פרעו, וזה מה שאמר פעם אחת, שמעתי את הרב, זה הרב שמדבר מאוד מעניין, הרב רוזנבלום. רוזנבלום. אז הוא שאל פעם אחת שיוסף חלם על השמש והירח ו-11 כוכבים משתחווים לי, למה 11 כוכבים? 11 שבחים שלו, אבל לא גם אחות. אז למה הוא לא חלם שגם אחותו תשתחווה לו? אז הוא אמר, מי זאת אחותו? אסנת. אסנת מה הייתה? היא הייתה, סליחה, דינה. דינה הייתה אמא של אסנת, אסנת הייתה אשתו, אז בסבר שדינה הייתה חמותו, אפילו בחלום חמותך לא תשתחווה לך, חד וחלק. אבל חלום פרעה היה גם כן דבר די מוזר, הוא חלם על שבע פרות בריאות בשר וטובות מראה, ושבע פרות כחושות מראה ודלות בשר, ותבלענה הפרות הרעות הבשר והדקות, את שבע הפרות המלאות והטובות. ויקץ פרעה והנה חלום. הרבי שלי בכיתה ערב בקוט היה אומר, וחזר לשאול עוד פעם. אומר, ריבונו של עולם, מה, אם אתה חושש באיזה משהו, אז קדימה, תתחיל להתעורר, לא? גוי קם בבוקר, קם בלילה, חלום נורא, או, זה רק חלום, בוא נחזור בחזרה לשאול. ואז עוד הפעם, שבע שיבולים מלאות וטובות, ושבע שיבולים שדופות קדים, ו... עמדו אחד ליד השני, ותבלנה השיבולים השדופות, את המלאות, והיקץ פרעה. עכשיו, הוא חזר בחזרה לישון, והיא בבוקר, הוא יקע עד הבוקר. זה, לושים בלילה, זה צריך לישון בלילה, בלילה צריך לישון. ואז הוא קורא לכל החכמים, וכל אחד אומר לו פתרון, ואז מה יוסף הצדיק בא ואומר לו פתרון מהפכני, יש שבע שנים של רעב, שבע שנים של סבא, שבע שנים של סבא ושבע שנים של רעב, ולא יבדע ימי הסבא, בגלל הרעב. אוקיי. אמר, ראית איש אשר רוח אלוקים בו, איש כזה חכם, אתה איש אחד נבוא וחכם כמוך? אז אין נבוא וחכם כמוך, ואז שם אותו על ביתו, וכן על זה הדרך, וזה נגמר את הסיפור. נתן לו את אסנת, שעכשיו הפך את דינה לשוויגר שלו לחמותו, מיד אחרי זה אסף את כל התבואה לקמצים, ואז בארץ כנען, לא היה תבואה, בני יעקב הגיע, אומר להם, מרגלים אתם, אומרים לו, לא, כנים עבדיך, התחילו לספר לו שהאחד מת, ועוד אחד נמצא הקטן עם אבינו, טוב, תביאו את הקטן, בינתיים אני אעצור את שמעון, חזור בחזרה, ואז יעקב לא רוצה לתת אותו, אז יש את ראובן שאמר, שני מנאי תמית, יהודה אמר, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אם לא הבאתי והצקתי לפניך וחטאתי לאבי כל הימים, החזיר אותו בחזרה למצרים, ראה את בנימין, נתן לו 5 חליפות, וסוף הפרשה שם להם את הגביע ורדפו אחריהם, והנה נמצא הגביע באמתחת בנימין, ואז הוא אמר, הוא יהיה לי לעבד, ואתם תענו בשלום לבית אביכם, ומיד אחרי זה בהיגה של אבי יהודה. שזה נדבר על זה הלאה. אני רוצה להבין דבר אחד כאן, וזה דבר מאוד חשוב. בעצם החלום של פרעה, והפתרון של יוסף הוא די פשוט, כך אומרים רוב המפרשים, הוא די פשוט. ומה קרה שכל החכמים והחרטומים לא שמו לב, למה הם לא שמו לב, ולמה יוסף הצדיק כן שם לב. והנקודה כאן זה נקרא התבוננות, ונבין את זה ככה. יש כלל, הגמרא אומרת במסכת ברכות, כל מה שבן אדם חושב במשך היום, אז זה יחלום בלילה. שאל קיסר, את רבי שוע בר חנני, אם אין לו טועה. שאל אותו, מה? כן. את שמואל. אז היה, שאל הקיסר את שמואל, תגיד לי, על מה אני אחלום בלילה? אמר לו, אתה תחלום שישבו אותך האויבים, ויזרקו עליך דברים משוקצים עם מקל של זהב. מקל בייסבול של זהב, אתה יודע, בום, בום, בום. הוא התחיל לחשוב כל היום, מה זה, ישבו אותי לדעתה, וכן, אז זה הדרך? הוא אומר, פעם. באותו לילה, מרוב שהוא חשב על זה כל היום, באותו לילה הוא חלם על זה. זאת אומרת, כל מה שאמרו לו, כל החכמים שלו אמרו, אתה תחלום על גינה נהדרת ועל דברים יפים וחלומות טובים, שמואל אמר לו, את
הקטסטרופה הכי לא מובנת, על זה הוא חלם בלילה. זאת אומרת, שמה שבן אדם חושב ביום, על זה הוא חולם בלילה. יוסף הצדיק התבונן ואמר, רבותיי, מי אמר שהחלום הזה אמת? אם יש לך שבע פרות רזות שבולעות את השבע פרות טובות מראה, סביר. למה? פרה יכולה לאכול, אז במקרה לא יכולה לאכול פרה, אז בחלום הכל חי. כמו שאתה אומר, יש לנו השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. כוכבים הם עגולים, איך הם משתחווים? בחלום הכל יכול לקרות. אתה יודע, כל דבר יכול לקרות בחלום. רק מה? פתאום הוא אומר, בן אדם חולם ששיבולים בולעות שיבולים, אומר, כאן יש כאן נקודה שאנחנו לא, שאנחנו רוצים להבחין בדבר. זה דבר מוזר. אם זה דבר מוזר, זה לא חשב על זה במשך היום. אם הוא לא חשב על זה במשך היום, כנראה הקדוש ברוך הוא רצה את החלום הזה, ולכן אז הוא אומר, ומה שהקדוש ברוך הוא הזה עושה את זה פעמיים, למה? כי ממהר אלוקים לעשותו. זאת אומרת, בעצם, מה אנחנו מבינים מפה? מבינים פה דבר כזה. צריך שקורה שינויים בחיים, לא להתעלם, לשים לב. המחשבה שלנו צריכה להיות במקומות האלה. בן אדם אומר לך, תזרום בחיים. אבל אם בן אדם זורם בחיים, יש לי חבר טוב, חמוד ביותר, שהוא בן אדם שאוהב לזרום בחיים. ואז ליד בנייני האומה, תמיד היה, הפכו את הכל, נתין תחבורה ציבורית, ויום אחד הוא עובר שם, מסתכל, אתה יודע, רואה, אין שם שוטרים, אין שום דבר. והוא צריך לעבור דרך שם. אז חתך דרך שם, דרך נתיב תחבורה ציבורית. ושום דבר לא קרה. פגשתי אותו, אמרתי לו, תשמע, פעם אחת תפוס לך שוטר. אז הכל בסדר, לא חושבים. ככה היה עובר יום יום, והיו באומרם, כאומרם אליו יום יום, היה עובר שם בנתיב תחבורה ציבורית. עבר כמה, איזה חודש, חודשיים, פתאום הבן אדם קיבל איזה 6,000 שקל כנסות. מה קרה? מסתבר שאין שם שוטר, יש שם מצלמה. תתבונן! תגיד לי, אתה חושב, אתה רציני, אתה חושב שסתם המשטרה לא שמה שם שוטר בנתיב תחבורה ציבורית? היא שמה משהו, למה עושה את זה? מה, כולם יכנסו פנימה. צריך להתבונן לדברים האלה. כל בן אדם, אתה רואה דבר משונה, אומר, לא, שום דבר. אנחנו רגילים להפסיק לחשוב, אבל המחשבה שלנו צריכה להיות המחשבה שלנו כל הזמן, לא להתעלם משינויים. צריך להשקיע מחשבה, והקדוש ברוך הוא מסמן לנו משהו. ובואו נעבור כרגע לגמרא במסכת בבא קמא בדף נ', הגמרא שם מספרת סיפור על נחוניה חופר שיחים. נחוניה חופר שיחים, מה הוא היה עושה? הוא היה חופר בורות כדי שיתמלאו מים, כדי שבני ישראל כשעולים לרגל, שיהיה להם איפה לשתות. בן אדם שמזכה הרבים, נאמבר 1. יום אחד נפלה ביתו לבור. באו לרבי חנינא בן דוסא, ואמרו לו, כבוד הרב, היא נפלה לבור. שעה ראשונה אמר, חכו רגע, כמה זמן? שעה, שלום לה. שעה שנייה, אנשים מנסים לעבור, כנראה להוציא אותה מהבור וזה, שלום לה. שעה שלישית, הוא אומר, כבר כמה והיא יצאה מן הבור. הלכו, ראו אותה, יצאה מהבור, ושאלו אותה, איך יצאת מהבור? אמר לי, איזה זקן אחד, הגיע עם איזה עין, אמרה לי, תחזיקי בקרן שלו, ועליתי למעלה מן הבור. הוא בא לרבי חנינא בן דוסא, אמרו לו, כבוד הרב, וכי נביא אתה או בן נביא? אמר, לא נביא אני ולא בן נביא אני, אלא כך מקובלני. דבר שנצטער עליו אותו צדיק, לא ייקשל בו זרעו. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ואף על פי כן מת בנו בצמא. שואל התוספות, באמת, למה אף על פי כן מת בנו בצמא? אז לפני שאני אגיע לתוספות, קודם כל נאמר את השיטה המקובצת. שיטה מקובצת מתרץ ואומר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם על פי דעתם של גדולי הדור. ואומר, זה אומר ככה, זה אומר שכל זמן שרבי נחוניה, שרבי חנינא בן דוסא היה חי, הייתה לו הנהגה מסוימת, הוא היה גדול הדור מה שנקרא, והייתה לו הנהגה מסוימת שדבר שנצטער עליו אותו צדיק לא ייקשל בו זרו. היה לו את ההנהגה הזאת, ולכן הקדוש ברוך הוא צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, ובזה התקיים הדבר, ולכן לא שייך שהבת תטבע בתוך המים שהצטער בו אותו צדיק. מה שאין כן, לפי שיטת, למה שאין כן, אחרי שמת בנו בצמא, אין הכי נמי. דבר שנצטער עליו אותו צדיק לא ייקשל בו זרו. אבל מה? רבי חנינא בן דוסא כבר נפטר מן העולם. ומכיוון שהוא נפטר מן העולם, לא, כבר לא היה את ההנהגה הזאת בעולם, שדבר שנצטער עליו אותו צדיק לא ייקשל בו זרו. זה בעצם ככה.
זה הימים, וזה בעצם, אם אנחנו נחבר את זה לחנוכה, אז בימי מתתיהו, הימים שייכים למתתיהו. בעצם, הימים שייכים לגדולי הדור, הם נותנים לך את הכיוון ואת המחשבה, וזה מה שאנחנו אומרים שאף על פי שאתה אומרים, ועשית ככל ישריך, ירוך, אפילו ילמו לך השמאל שהוא ימין וימין שהוא שמאל, וכמו שהסברנו את זה עשרות פעמים, למה שלא אגיד לך, אפילו שיגיד לך שחור שהוא לבן ולבן שהוא שחור, הוא אומר כי תמיד חכם שיגיד לך שחור שהוא לבן, יגיד לו, אדוני, יש מבצע באופטיקה על פירים, ותקנה משקפיים חדשות, אבל השמאל וימין, אני אומר, תשמע חבר'ה, תפנו שמאלה, אז רב שמואל יפנה שמאלה, סליחה, אני אמרתי שמאלה, אמרת שמאלה, שמאלה, השאלה היא, איפה אתה עומד? אם אני עומד לכיוון הזה, תפנו שמאלה, זה לכאן. אם אני עומד לכיוון הפוך, תפנו שמאלה, זה לכאן. אז זאת אומרת, כשבן אדם רואה שתלמיד חכם עומד תפנה שמאלה ואומר, זה לא הכיוון הנכון, כי השמאלה שלי נמצא במקום אחר, זה אומר שאתה לא עומד בכיוון נכון. זה בעצם הרעיון של הדבר הזה. אבל אחרי זה ניגש עכשיו לתירוץ של תוספות. אומר תוספות, תוספות יסוד עצום. אומר, אין הכי נמי. מה זה דבר שנצטער עליו אותו צדיק לא ייקשל בו זרו? זה הכוונה היא, שבדבר שהוא יתאמץ עליו ויצטער עליו, הכוונה, בתוך המים שהוא חפר את הבור, לא ייקשל בו זרו, לא תמות, הנכדה שלו, הבת שלו. אבל הבן שלו לא מת מהמים שלו, הוא מת מצמא. זה לא נקרא דבר שנצטער עליו אותו צדיק לא ייקשל בו זרו, אלא חינמי. זה נראה לא טוב. זה לא נראה טוב, זה לא, איך אומרים, זה לא מצטלם יפה. זה לא מצטלם יפה. אבל זה לא נחשב דבר שנצטער עליו אותו צדיק, לא קשה בזרו. אם אנחנו מתבוננים בזה, אתה יכול להגיד ככה, ואתה יכול להגיד מצד אחד זה בסדר גמור, שמת בנו בצמא. מצד שני אתה יכול להגיד, זה לא בסדר, אין הכי נמי, סוף כל סוף, הוא דאג למים מכל עם ישראל, ולאחד לדעות לאיזה כוס מים לבן שלו, לא ביקשתי קולה, ביקשתי מים. אלא, מסביר הזה הרמב"ן בפרשת נוח. ומסביר הרמב"ן בפרשת נוח ככה, אומר יסוד, הרי יש לנו שתי תיבות בתורה. היה לנו תיבת נוח, והיה לנו תיבת משה רבנו עליו השלום. בתיבת נוח, אז הוא ציפה אותו בכופר מבית ומחוץ. גם מבפנים, גם מבחוץ. בכופר. אז פעם אחת דיברנו לבית כנסת רפורמי, אז שאלו מי זה היה את רב אברהם שר, שאלו אותו, מה אתה אומר על בית כנסת הרפורמי? הוא אומר, זה תיבת נוח מהלכת. שאלו אותו, מה? אומר זה מחופה גם מבפנים, גם מבחוץ, בכופר, הכל כפירה. אין ספק בדבר הזה. פעם שאלתי רפורמי, תגיד לי, איך אתם בזמן התפילה עושים כל מיני דברים, אתם כאילו מזזלים בתפילה על ידי שתערובת של נשים, כל מיני דברים שהם רגילים לעשות כמו שהנוצרים עושים. אז הוא אומר, אנחנו חס ושלום, לא מזזלים בתפילה, אנחנו לא מתפללים בכלל. אז אנחנו לא עושים לכאן לצנות בזמן התפילה. אז אם אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים טוב, בתיבת נוח שמו כופר זפת מפנים, זפת מבחוץ. או, רגע אחד. אבל מצד שני, בתיבה של משה רבנו עליו השלום, היה זפת מבחוץ ולא מפנים. למה? שלא יריח אותו צדיק ריח של זפת. נו, אז נסתכל טוב ונראה, אומר הרמב"ן. אני לא מבין, נדמה לי שזה הרמב"ן. אני מתחיל לפקפק בזה. אבל, אז נגיד, אומר הראשון, אומר הראשונים, בוא נסתכל טוב, תגיד לי, כשנוח בנה את הטבעה, הוא היה איזה מין פרופשיונל טבע בילדר, משהו כזה, איזה, לא, הבן אדם הזה לקח לו 120 שנה לבנות את הטבע, כמובן הוא עשה את זה כמה שיותר זמן כדי למנוע את המבול, אבל הוא נטע את העצים והכל, אבל כמובן הוא נטע את הטבע הרבה זמן, ואם הוא נטע את הטבע, הוא בנה את הטבע למשך הרבה זמן, ושימו לב רבותיי טוב טוב, היו שם אני בטוח חברות מקצועיות של תיבות ושל אוניות ושל דברים שצפים הרבה יותר טוב מנוח, ובכל אופן כל האוניות טבעו והתיבה של נוח שרדה והחזיקה מעמד בצורה יפהפייה. וכאן הבן שואל, מה קרה? שהיה נס. אם היה נס, אז מה אתה רוצה להגיד לי? היה נס, אז בעצם גם אם היה בזה זפת מבפנים וזפת מבחוץ, כדי שהתיבה הזאת תשרוד, צריך במה נפשך נס. אז באמת חוזרת השאלה עוד הפעם. למה שמו זפת מבפנים? שימו זפת רק מבחוץ, כדי שלא יריח אותו צדיק את הריח של הזפת, ואז ממילא יהיה נס טיפה יותר גדול, שיחזיק מעמד גם רק מבחוץ ולא מבפנים. אומר הזה הרמב"ן, אם אני לא טועה, אומר יסוד. הוא אומר, תמיד נותנים אפשרות לכופר לכפור. זאת אומרת, יגיד לך,
אז זה כאילו יגיד לך, זה היה, לא, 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 תיבת נוח זה דבר אמיתי. למה? זה היה עם שערה גדולה, ולכן היה צריכים לשים את זה ומביא לחוץ, וזה היה בתוך היאור, ובתוך היאור יש המים זורמים בצורה איטית ונחמדה, ולכן צריך תמיד נותנים את האפשרות לכופר לכפור. למה? כי אם אנחנו, יש לנו הוכחה חד משמעית שהכל אמת, אין לך בכלל סיבה להסתפק בדבר. זאת אומרת, זה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו התבוננות, הוא מצפה מאיתנו להתבוננות נכונה ואמיתית. עכשיו צריך לדעת איך להסתכל. אנחנו יכולים להסתכל במבט שלילי ומסתכל במבט חיובי, אבל אם מסתכל במבט אמיתי, רואים, סם, ממה נפשך, אתה רואה איזה נס, גם עם כופר, גם עם פנים, גם מבחוץ. וצריכים להבין את זה, זה דווקא מתחבר אצלנו לחג החנוכה בצורה מדהימה. החשיבה היוונית, הרי בעצם מה היוונים רצו לעשות? היוונים חס ושלום לא רצו להרוס את התרבות היהודית הישראלית של עם ישראל, חלילה וחס. היוונים רצו להפך, אתה מאמין באלוקים, אני מאמין באזוס, בוא ביחד נעשה מסיבה, נעשה אינטגרציה, נחבר אותם ביחד וככה יהיה מצוין, מה אתם רוצים? מה הם עשו? הם ביטלו את הדלקת נרות בבית המקדש, חס ושלום. אנחנו דבר כזה יפה ואומנותי לא מוכנים לעשות. אז מה הם עשו? הם טימאו את כל השמן. עזוב אותך, שמן טמא, שמן טהור. קח את זה למעבדה, זה אותו שמן בדיוק. מה אתה רוצה? מה שכתוב כאן, מה שנראה כאן, זה מה שאנחנו, זה מה שיש לנו. אין לנו שום דבר אחר. ואז בעצם, יש לנו שתי סוגי חשיבה. יש חשיבה כמותית, ויש ישיבה חשיבה איכותית. החשיבה היוונית היא כמותית. רגע, רגע, בואו אותה מכאן. פח הזה מספיק לי יום אחד, נכון? אז יש כאן, זה המציאות. וזה מוגבל, וזה סופי. אחרי יום אחד, שום דבר לא יכול לקרות בדבר הזה. אבל מצד שני, חשיבה יהודית אומרת לך, זה דבר איכותית. נכון, יש לנו פח שמן ליום אחד, אבל יש אלוקים, ולכן הפח יספיק גם כן לשמונה ימים. בכל כמות יש איכות, בכל חומר, חומר יש רוח, ובכל סוף יש גם אין סוף. אומר הסבא מכלא, הסבא מכלא, הסבא מסלבות, כאן אפילו לא זוכר, אבל אחד הסבות מביאים שם, על הגמרא שאומרת לגבי רבי חנינא בן דוסא. גמרא בתענית מספרת על רבי חנינא בן דוסא שיום אחד הוא יצא מהבית, והוא ראה את הבת שלו עצובה. שאל אותה, למה את עצובה? אמרה לו, הפח של החומץ התחלף לי בפח של השמן. דהיינו, היה לי פח של שמן, בעצם הוא אמר בדיוק, פח של שמן התחלף בפח של חומץ. אז היה לי פח, זה בזמנם לא היה בקבוקי שמן, בקבוקי חומץ עם כיתוביות והכל, אלא היה פחים והכל היה נראה אותו דבר. אתה רוצה שמן? תריח, תראה, זה לא חומץ, זה שמן. ואז מה קרה? שמתי על הנרות שבת, שמתי במקום חומץ, שמתי, במקום שמן שמתי חומץ. אז מה הוא אמר לה? מי שאמר לשמן שידלק, יאמר לחומץ שידלק. והגמרא אומרת שזה דלק כל השבת כולו, עד מוצאי שבת, לקחו משם אש להבדלה ואז זה נחווה. למה צריך להגיד מי שאמר, הרי מה הוא עשה? הוא עשה מג'יק, הוא עשה כישוף. אז הוא אמר, שיגיד שהשמן ידלק. ושהחומץ ידלק והכל בסדר. למה הוא היה צריך להגיד מי שאמר לשמן שידלק יאמר לחומץ שידלק? אז הוא אומר, אם אנחנו מסתכלים, וכאן זה נקודת החשיבה שלנו, אם אנחנו מסתכלים לעומק ואנחנו צריכים לדעת למה באמת השמן דולק והחומץ לא דולק, אף אחד לא יודע. רק יודעים דבר אחד, בשמן כשיש לו מרכיב ש CRO2 ביחד עם HBO8 זה מה שמדליק את האש. אבל למה זה באמת קורה ככה? אגב, לא היה כל, מה שהמציאו את קרן הרנטגן, כל הדברים האלה, ולדוגמה, שהמציאו את המוליך החשמלי והכל, הכל קרה בטעויות כאלה, אתה יודע, במקרה, את הבקטריות שמצאו את הפנסילין, אז מי זה הפרופסור שעשה את זה? הוא פשוט, הוא התייאש מהדבר, השאיר את הלחם על המשקפת שלו, על המיקרוסקופ, על המיקרוסקופ, ואז מה הוא רואה? הוא רואה שאיפה שנהיה עובש, המחלה, לא, איפה שנהיה עובש, אז הבקטריות מתו, נעלמו. אז הוא קולט שהעובש מזיז את הבקטריות, אבל למה זה ככה? בא רב חנינא בן דוסא ואומר, רבותיי, אתם יודעים שחומר שמכבה את האש וחומר בעירה של האש זה בדיוק אותו דבר.
רק בשינוי מרכיבים. המים מורכב ב-CO2 ופחמן, והחומר שמדליק, החמצן, שהחומר שמדליק את האש, זה בדיוק ההפך, חמצן ו-CO2, אני לא יודע, אני אפילו לא יודע איך זה, אבל זה דבר והיפוכו, שזה בעצם כמעט אותו דבר, אבל זה דבר והיפוכו, וזה עושה את זה. מי אמר לך שהשמן צריך לדלוק? למה הקדוש ברוך הוא? אלא הקדוש ברוך הוא החליט את זה, נכון? אז אומרת הגמרא, אז גם זה שהשמן דולק זה גם נס. רק מה, אנחנו כל כך רגילים שהשמן דולק, שבעינינו זה כבר לא נס. מתי זה נהפך להיות נס? כשאנחנו פתאום רואים שהחומץ דולק, רואי, יש אלוקים. ואז מתחילים מהניסים הגלויים, מתעוררים אצלנו הניסים הנסתרים. יש דברים, אם אני הייתי אומר לך, תשמע חביבי, בן אדם הזה, תהרוג אותו, תקבור אותו באדמה, ואחרי שבוע, תפתח את הקבר, יצמח שני בני אדם חדשים. תגיד, זה וואחד נס. אבל כשאנחנו זורעים חיטה באדמה, והחיטה נרכבת, ומתוך הריקבון הזה יוצא צמח חדש, ולא רק יוצא צמח חדש, לגרעין יש חיישנים לא נורמליים. למה? הגרעין הולך איזשהו שפיץ למעלה, ועיגול למטה. אז עכשיו, תמיד העץ יוצא מהשפיץ. אז זאת אומרת שאם הגרעין נמצא הפוך, אז העץ צריך לרדת לתוך האדמה. לא לעלות למעלה. אבל יש לו נטייה מסוימת. תמיד הוא עולה לכיוון למעלה. זה לא משנה אם מכאן או זה יעלה לכאן, מכאן הוא יעלה לכאן, ואם הוא למטה הוא יעלה לכיוון למעלה. אומר, תסתכל ותתבונן ותראה, זה אחלה נס שבעולם. אנחנו חיים בעצם, בניסי ניסים אנחנו חיים. אז אם מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו, וזה בעצם מתחיל בחזרה מחלום פרעה שיוסף, הוא אומר, תסתכל על השינויים, ושמה תתבונן במחשבה שלנו. זאת אומרת, אבל תמיד צריך להתבונן במחשבה שהקדוש ברוך הוא מנווט את העולם. ברגע שהקדוש ברוך הוא מנווט את העולם, אין גבול ואין סוף. ולכן גם פח שמן יכול להחזיק מעמד לשמונה ימים. ולכן בכל סוף יש עוד הפעם אין סוף. רציתי לסיים בדבר מאוד מעניין. האם, זה שמעתי את זה פעם אחד מפרופסור לפיזיקה, שהוא הסביר לי ששתי קווים מקבילים, אני לא מבין בזה כלום רבותיי, שתי קווים מקבילים אף פעם לא נפגשים. ואם אני טעיתי, יכול להיות שאני טועה, אבל ברעיון, שתי קווים מקבילים בחיים לא נפגשים. אוקיי? זה ברור. הסברה אומרת. עכשיו, היה איזה מדען רוסי, לפני כ-70-80 שנה, שהוא החליט ששתי קווים מקבילים כן נפגשים. הוא לא הצליח להפגיש אותם, אבל בגלל, מתמטיקאי רוסי, סליחה, בגלל שאם שתי קווים מקבילים לא נפגשים, אז הנוסחה המתמטית היא X. ואם שתי הקווים המקבילים כן נפגשים, אז הנוסחה המתמטית היא Y, בצורה אחרת. אז הוא עשה נוסחאות מתמטיות על פי הבסיס של שתי קווים מקבילים נפגשים. והוא לא הבין בעצמו מה זה אומר, אבל לפי זה הוא עשה... ולפי הנוסחאות המתמטיות האלה, הרוסים הצליחו להקדים את האמריקאים בלוויינים, בסטלייט. זה היה הבסיס שעל פי הנוסחאות המתמטיות האלה, הם בנו את הלוויין לפני האמריקאים, כמה שהאמריקאים היו יותר מתקדמים. אומר, ריבונו של עולם, גם אחרי שהוא עשה את זה, אומר, סליחה, אני רוצה להבין דבר אחד. מה הקשר? אתה קולט ששתי קווים מקבילים לא נפגשים? לא, אני לא קולט. אבל במציאות, כשאתה רואה את מבחן התוצאה, אתה רואה שזה יכול להצליח. אתה רואה שזה מצליח. אז אתה יודע מה? לא כל דבר שאני לא מבין הוא לא מציאותי. כי אתה רואה דברים שאנחנו לא מבינים והם מצליחים. ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יהיה רצון בעזרת השם שנתחזק בזכות גם הפרשה וגם חנוכה באמונה וייתן לנו מחשבה ישרה וקליר. שלום.